אם אתה איש חינוך, עוסק בתחום החינוך, מנהל, יועץ, מורה, ומעוניין ללמוד מקצוע משנה חיים, משפיע, מספק, עם הכנסה בצידו, הגעת למקום הנכון. שלום, שמי בן פרת, מנתח התנהגות מזה 25 שנים. היום מנהל שותף בעל פי דרכו, ניתוח התנהגות ברוח היהדות, המסלול היחידי, המשמעותי לגברים במגזר החרדי. הביקוש הוא אדיר. אם אתה איש מקצוע בתחום החינוך, איש חינוך, יועץ, איש טיפול, מנהל, אתה רוצה להשתדרג, אתה רוצה לעשות משהו יותר משמעותי, משהו יותר רווחי, זה התחום שלך. התחום שלנו מעניק לך כלים כיצד להתמודד, כיצד לנהל בעיות התנהגות. אתה יודע ולומד איך איך אוספים נתונים, לאחר מכן לנתח את הנתונים האלה ולהגיע לשורש הבעיה, ולאחר מכן תקבל כלים כיצד לבנות תוכנית התערבות. את כל הכלים האלה אתה תוכל ליישם במסגרות חינוכיות, גם בחינוך הרגיל, גם בחינוך המיוחד, וכמובן אצל משפחות. אז כל מי מכם ששומע על קשיים עם קשב וריכוז, על אתגרים בסמכות וגבולות, אנחנו יודעים לתת לכם את הכלים איך לבנות תוכניות טיפול, לתת מענה אידיאלי לתחומים האלה בדיוק. מי מכם שמעוניין לשדרג את המקצוע שלו, לשדרג את היכולות שלו, לקבל כלים מאוד מעשיים, מאוד יישומים, ולפרוץ דרך עם הכנסה יפה מאוד, מוזמן לפנות אלינו.